אתה לוקח? לא, זה בסדר. אם אתה מצליח לגרור אותו אליך, אז בסדר, אתה רק עוד שנייה עולה על החוט שלך, אני אגלגל אותה? זה רק לא לתת בום על המעקה, כי... הנה, נתן מכה עכשיו. אני אגלגל. רק שלא יבוא על החוטים שלנו, אה? גלגל. אתה יכול לסגור קצת, כן, אם הוא לא משתולל יותר מדי, אתה יכול לסגור. רק תראה לאן הוא הולך. חניתן. וואלה, על הראשונה, אה? כן. ככה זה כשיש סרדינים. אוי! יואו, צילמת את זה? אני לא יודע. זה מצולם? זה יפה כל כך. תרים אותו לריף ואז נראה מה נעשה עם זה. אני ארד לקחת אותו. אפשר להרים אותו עם החוט, אין בעיה. תרים אותו קודם לריף קצת. יפה. עלה? עלה, הוא על הריף. אני מפסיק.